שלום שוב. לפי התוכניה היה אמור להיות מחולק עכשיו פרס המקור שבדרך כלל בא על ידי מועמדים שמוצאים על ידי הקהילה ובחירות, וזה לא קרה השנה. אבל זה לא אומר שאנחנו לא נחלק את פרס המקור. פרס המקור השנה מוענק לאדם ש... תורם המון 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 לקהילה שלנו בלי להיות חלק ממש אינטגרלי ממנה. יוצא לי מדי פעם לראות אותו עובד על Windows, רחמנא ליצלן. אבל יחד עם זה, האיש כבר הרבה מאוד שנים דואג לזה שעברית במערכות מחשב תהיה סטנדרטית, תהיה מוגדרת על ידי תקנים פתוחים, תיתן אפשרות לאנשים שלא לא עובדים בחברות הגדולות לעבוד איתה ולממש אותה. מתתיהו אלוש שנמצא כאן. מעבר לעבודה שלו על התקנים במשך הרבה מאוד שנים, מתי גם הוביל בזמנו את הצוות שפיתח את העברית לאופן אופיס בחברת IBM, ובזה תרם גם כן תרומה עצומה לעבודה פתוח, אני חושב, בישראל. אז תודה לך, מתי. תוציא אותם מהקופסה. נראה לי... שמח מאוד להיות פה וכמעט מתרגש. זה אולי לא טוב, אבל זה ודאי נעים מדי פעם שנקבל ליטוף על האגו, אז תודה רבה, ואני מודה לוועדה, לחוסר ועדה שבחר בי. אני חושב שחוץ מאשר העברית באופן אופיס שאתם משתמשים או לא משתמשים בו, מה שאולי יישאר קצת ממה שכתבתי ולשרת את הציבור, זה התמיכה העברית בספריית ICU. ספריית ICU שמטפלת בעצם ותומכת ביוניקוד ונותנת שירותים קצורים מיוניקוד ונמצאת בהרבה מאוד מוצרים. אני חושב שהיא גם חלק של אנדרואיד, אז לכן כמעט לכולכם יש איזה קוד שני בכיס. זאת גאוותי, ואחרי שאני שכח כמובן, אולי זה ימשיך לרוץ עוד כמה שנים. זה כנס לקוד פתוח, אז אני לא, כששי פנה אליי ואמר לי שאולי רוצה להעניק לי קוד, משהו לקוד פתוח, אני שאלתי את עצמי במה אני כזה אביר, אציל של הקוד הפתוח. וחיפשתי, ומה בעצם מוריד הקוד הפתוח? יש לי שלוש נקודות קצרות להסביר. לפני כ-40 שנה, אני התקנתי במשטרת ישראל במקרה תוכנה בשם CICS, והתוכנה הזאת, למרבית הפלא, למרות שזה תוכנה של IBM עם כל ההקפדה על הקופירייט וכו', היא באה עם הקוד. זאת אומרת, הקוד היה זמין לכל אחד, לכל לקוח, וצריך ללמוד את התוכנה. אז יש כמה דרכים ללמוד תוכנה. אפשר זה לנסות במחשב בימים האלה, זה לא היה בא בחשבון, הרי במקרה הזה עושים, מגישים עבודות במה שנקרא עוצבה או באץ' ועם קצת מזל אז מקבלים טורן אראונד של יום אחד, אולי חצי יום, אם אתה ממש חבר שלה, של מנהל היחידה, אז אולי אתה תקבל שלוש פעמים ביום, אבל זה לא בדיוק טוב. אז אפשרות שנייה זה ללמוד את הספרות, יש לנוצר הזה דרך ככה כוכב של ספרים, וקראתי אותם. אבל מה, יש קוד פתוח, אז אמרתי, אני אקרא את הקוד. עכשיו, הקוד הזה, זה מוצר רציני. מספר שורות הקוד, בשש ספרות, כן? וקראתי את הקוד הזה.
וזה הציל אותי. למה? כשהגיע סוף סוף הסרט של הדיסטריביושן, והתקדתי וכו', וכתבו כבר כמה אפליקציות בקורבול, מי שעוד זוכר את השם הזה, והאפליקציות היו ככה dead on arrival, NDOA, לא עובדות שום דבר. מדוע? ובדקנו כאן אפליקציות כתובות לתפארת. אלא מה? פשוט, ה-CSS כתוב היה בזמנו באסמבלר. אסמבלר 360, שפה מכובדת במדי, אבל אסמבלר, והאפליקציות בקובול, כתובות כמובן בקובול. עכשיו, יש שטרי תקשורת בין הקור והאסמבלר והקובול, ופשוט השטרים האלה, באסמבלר זה איזשהו H5, ובקובול, מה שנקרא קוביבוק, אם אני זוכר טוב, ושם איזשהו שדה, העריכו אותו באסמבלר בביטוח ולא ב-H5 של הקובול. ולכן כל הדברים נמצאו באופסט של 8 בתים ושום דבר לא עבד. מכיוון שהגוד היה פתוח, אז אפשר היה בלי, אפשר למצוא את זה די בקלות ולתקן ואיך שהוא להשביע את סביבות רצון הלקוח. זאת אפליקציה, זאת אומרת, זה דבר אחד שבקוד פתוח אפשר לתקן. אפשר לראות אם זה בסדר, אם עובד כמו שצריך או לא. דבר שני, תכונה שנייה שהתנסיתי בקוד הפתוח, התקנתי באותו מקום, מאחד שבזמנה נקראת, עדיין היא נקראת, אבל אני לא חושב שמישהו משתמש בה, סטרס. סטרס זה ראשי תיבות, כמו שנהגו מאוד, של structured text, משהו retrieval system. זאת אומרת, זה אמור לטפל בשאלות, שאילתות על structured text. אבל בעצם הגדולה שלו, זה היה בעצם לאפשר שאלות על טקסט חופשי, על חומר שנמצא בטקסט חופשי. גם כמובן היה לו איזשהו יחודת לעשות שאילתות על שדות פורמליים, אבל על טקסט חופשי. וכמובן, זה נכתב, לא זוכר איפה, אבל בוודאי לא בישראל. אני מדבר על שנות ה-70, כי אני נמצא שנות ה-70, ואנחנו פה עובדים בעברית. ואיכשהו ככה להתמזל מזלי שעבדתי בעניינים הקשורים לעברית, אבל צריך לשנות את המוצר בצורה די משמעותית אם מדובר על טקסט חופשי. אז העברית, תדומות, סיומות, ואנחנו יודעים כל הטעויות שמבלבלות. אז עשיתי עברית למוצר הזה, למה? כי היה לי קוד. שוב, הסטר זה הופץ על ידי והם עם הקוד, ואז אפשר היה לקרוא את הקוד, לראות איך זה עובד, ודווקא זה היה בנוי בצורה מאוד, מאוד מתאימה, כי כל ה-API עבר דרך נקודה מרכזית, אז אם היו עושים הוק על הנקודה המרכזית הזאת, אפשר היה לשנות כל דבר, לעשות pre-processing, post-processing, במקום processing, וזה עבד. אז לכן, הנה תמונה שנייה של הקוד הפתוח, זה מאפשר לעשות שינויים אם וכאשר צריך. הדבר השלישי והאחרון של התמונה השלישית של הקוד הפתוח, שאני מסתפק אם היא לא החשובה ביותר בעיניי, והיא כזאת. אז אני אתחיל במשהו שאין לו שום קשר לכאורה. מהתלמוד, מסרת ברכות, דף כ"ח, תלמוד ב'. מדברים על רבי יוחנן בן זכאי. רבי יוחנן בן זכאי היה ראש הסנהדרין בזמן קורבן המקדש. קורבן המקדש, בן אדם עם מעלות גדולות מאוד שמסופר שם, ואני לא אלאה אתכם. אבל בן אדם משכמו ומעלה. וכאשר הוא חלה ונטה למות, אז באו התלמידים שלו לבקרו, ואמרו לו, רבנו ברכינו. זאת אומרת, ברכינו, הכוונה לא רק לקבל ברכה, אלא איזשהו מילים אחרונות, מתצה, שהם יקחו לחיים. והוא אומר להם, אני מאחל לכם שתהיה עליכם מורה שמיים ומורה בשר ודם. זאת אומרת שאתם תתשרעו משמיים לא פחות מאשר מבשר ודם. אמרו לו, עד כאן? זאת אומרת, לא יותר, לא יוצא יותר. ופה אם אתם רוצים, אז הוא אומר להם, הלוואי, הלוואי שתקיימו את זה מורה שמיים כמורה בשר ודם. למה? כשבן אדם עובר עבירה, מה הוא אומר? הוא אומר, הלוואי שלא יהיו אותי בני אדם, ולא שמיים. זאת אומרת, בתרגום שלנו, אידיאולוגיה, ויפה, אנחנו כולנו למדנו שצריך לתכנת ככה וככה, ו-object oriented, ו-structure, ומה שאתם תרצו, ותמיד, לפעמים עושים, לפעמים לא עושים.
אבל אם יודעים שהקוד שאנחנו כותבים ייראה ויבוקר על ידי אנשים אחרים, אז אנחנו לא כותבים באותה צורה. אנחנו כותבים בצורה כזאת שלא נתבייש אם פעם מישהו יבוא ויגיד, אני קראתי את הקוד שלך. אני את זה ניסיתי לקיים בדברים שאני כותב, אפילו כשאני בטוח שאף אחד לא יראה את הקוד שלי אחריי. איזשהו יוטיליטי חד פעני להפוך מקוד פאץ' לקוד פאץ', אני לא יודע מה. אני משתדל לזכור שאני כותב כאילו יבוא איזשהו חכם ויסתכל וישפוט אותי על פי הקוד הזה, והנה, זאת עוד מעלה של הקוד הבטוח. עד כאן.